וגם אם יש מישהו כזה, הוא בחיים לא יעז לצאת נגד העדר. ועכשיו לרצח של תאיר ראדה בקצרין. חזרו תוצאות בדיקת המעבדה מארצות הברית. אי אפשר לקשור על פיהם את החשוד העיקרי רומן זדורוב לרצח. שרון גל, כתבנו לענייני משטרה. נכון יעקב, זאת הכותרת בעצם. התוצאות שנשלחו, הבדיקות שנשלחו למעבדות בארצות הברית בגלל שלא היו לשערות זקיקים, כלומר השערות נמצאו על הווסט של תאיר ראדה בלי זקיק השערה, לכן אי אפשר לבדוק את זה בארץ. שלחו את זה לארצות הברית בתקווה שזה אולי יקשור אותו באופן סופי וודאי לרצח של תאיר, אבל הבדיקות שמתקבלות בימים האחרונים, חלק מהבדיקות צריך לומר, לא הכל הגיע, זה לא קשור לרומן זדורוב על פי ההתאמה עם ה-DNA שלו, ובעצם המשמעות היא שהפרקליטות לא תוכל להוסיף את זה לכתב האישום. מצד שני אומרים בפרקליטות צריך להעביר את זה, יש לנו די ראיות גם בלי זה. עכשיו במשטרה שוקלים לבטל את שאר הבדיקות, הם אומרים אין לנו צורך, יש לנו כבר כתב אישום מגובש, מחר כבר אמורה להיות ההקראה, אבל בכל זאת אין לנו ספק כאן שהסנגור של רומן זדורוב ידע לקחת ולמנף את התוצאות האלה של הבדיקות. הוא יגיד, טענו עד עכשיו שהוא חף מפשע, הנה שלחתם בדיקות לארצות הברית, הנה גם כאן אין התאמה, לכן אין לכם תיק. הפרקליטות חושבים אחרת לגמרי. המשפט הזה ימשיך להתנהל כאשר מה שברור כרגע שחלק מהבדיקות שחזרו אין התאמה לרומן זדורוב. תודה רבה, שרון גל. הפסקה קצרה, אחריה בהמשך.